באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, שמי עודד. אני רוצה לתת לכם טיפים בנושא שיפוץ רהיטים. יש לכם רהיט ישן, אתם לא יודעים מה לעשות איתו. את הרהיט הזה אפשר לשפץ בשלושה דרכים. אפשר לשלוח אותו לניקוי חול ולהסיר את כל הצבע מהרהיט. לאחר מכן אפשר לשטוף את הצבע במגוון של צבעים שרואים את העץ. הרהיט נהפך למשהו אחר. את הרהיט הזה צבעו שנים, פעם אחרי פעם, בעוד צבע ועוד צבע. מתחת לצבע הזה יש רהיט מעץ מדהים, שהוא רהיט חדש לגמרי. הטיפ השני זה לשייף את הרהיט הזה קצת, לשטוף אותו באיזשהו צבע אטום שהוא ייתן שתי גוונים. אפשר לעשות מהרהיט הזה רהיט אחר לגמרי. טיפ שני. טיפ שלישי זה לצבוע את הרהיט הזה בתנור. לוקחים את הרהיט הזה, אפשר לצבוע בכל צבע שאתם רוצים. הרהיט הוא חדש לגמרי. תתחדשו.